לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר. אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך. לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר. אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך. לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום, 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 נו. לקום, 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 לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום להתעורר. אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך, אבא לאוהב אותך. לקום להתעורר, לקום להתעורר, לקום, לקום, לקום. אחר הצהריים טובים, כל המאזינים. אנחנו בתוכנית לקום להתעורר. בעזרת השם, היום אנחנו נדבר קצת על אמונה, כי כמו שאתם שמים לב, זה מה שאנחנו עכשיו מאוד צריכים. זה אמונה. שרבנו עצמו אמר שאצל העולם אמונה זה דבר קטן, ואצלי זה דבר גדול. ולא התכוון סתם לאמונה, הוא התכוון לאמונה פשוטה, אבל לא סתם אמונה פשוטה. מה שהעולם קוראים אמונה, אלא אמונה שאדם יותר ירגיש אותה. הוא ירגיש במה הוא מאמין, שהוא ישים לב לאמונה. זה יותר אמונה עם דעת. לשים לב לאמונה זה להתחיל להקשיב לנשמה. כי כידוע, לכל אחד מישראל, כל אחד מאיתנו, יש נשמה. והנשמה היא רואה תמיד דברים מיליונים ושומעת דברים מיליונים. אבל יש הבלי העולם הזה שמחשיכים ומסתירים ומעלימים את הקולות הנפלאים של הנשמה. כי הנשמה היא תמיד בשמחה. כי היא חלק בלתי נפרד מהשם, היא חלק אלוקא ממעל ממש. וכתוב עוז וחדווה במקומו. וכשאדם לא קשור לנשמתו, זה אומר שהאמונה לא מאירה בתוכו. ומשם מגיעים כל הפחדים וכל המתחים וכל העצבויות למיניהם. שלפעמים רוצים, ואדם יש לו כל מיני, יש כל מיני, כל אחד עם מה שהוא עובר. אז אמונה זה רפואה להכל. כי מה קורה שבן אדם יש לו אמונה? הוא מאמין שהשם יתברך נמצא. והאמונה שלו שהיא כל כך חזקה, אז הוא מאמין שגם הכל מתנהג רק ברצונו יתברך. ככה כתוב בליקוטי הלכות. ואז הוא כותב שאם הכל מתנהג רק ברצונו יתברך, אז הוא בשמחה תמיד. ואז אין לו שום דאגה ופחד משום דבר שבעולם. אז איזה אמונה זאתי? על איזה אמונה רבי נתן מדבר שבן אדם יכול לזכות שלא יהיה לו שום דאגה ופחד בעולם והוא יהיה תמיד בשמחה. שכל אחד מאיתנו בוודאי רוצה את זה. אין אחד שלא רוצה להיות בשמחה תמיד, נכון? אין שום בן אדם בעולם, לא משנה באיזה דרכים אנחנו מנסים להשיג את השמחה. אבל זה הרצון של כל בני העולם, זה להיות בשמחה תמיד. בשמחה אמיתית. כולם רוצים שמחה אמיתית.
אבל כל אחד, יש כאלו שחושבים שהם שמחה אמיתית, זה על ידי שיש לו הרבה כסף. כל אחד חושב שכל אחד לפי מה שהוא חושב מה זה שמחה אמיתית. אבל שמחה אמיתית, באמת, היא תלויה בדבר אחד, רק באמונה של האדם. כל מה שיש לו יותר אמונה חזקה ושלמה, וכל מה שהאמונה הזאת היא יותר מהירה לליבו, למוחו, אז ככה שמחתו היא יותר גדלה, וכל מה שהשמחה יותר גדלה, אז ככה גם כל הדאגות והפחדים והמתחים שכל אחד מאיתנו עובר, אז הם יותר קטנים. כמו למשל בעניין הפרנסה, שזאת הסוגיה, היא תופסת את כולנו, שתמיד אנחנו דואגים מה יהיה, איך אנחנו נגמור את החודש, איך אנחנו נגמור את השנה, איך אנחנו נחתן את הילדים, מה יהיה לנו על שבת. לא תמיד, לפעמים אנחנו דואגים איך אנחנו נתפרנס, מה יהיה. עכשיו, הדאגות האלו נראות אמיתיות, כי בן אדם שהוא לא חושב באמונה, אז הוא חושב מה הוא יעשה, איך הוא ישיג ואיך הוא יצליח, ואיך הוא יתקמבן, אנחנו כולנו מכירים את המחשבות האלה אצלנו. והמחשבות האלו באים מדאגה. זה תרדות הפרנסה. אפילו שבן אדם הוא מרוויח, אבל יש תרדות הפרנסה. זה לא קשור, זה לא משנה אם יש לו או אין לו. הוא טרוד, הוא מוטרד ומודאג מה יהיה. למה? למה הוא מוטרד ודואג מה יהיה? שהוא לא מאמין שהשם יתברך מפרנס. אם הייתה לנו אמונה שלמה שהשם יתברך באמת מפרנס, אז אנחנו לא היינו דואגים. אתם יודעים מה זה? כי השם יתברך באמת באמת מפרנס ומזין אותנו. מאז שאנחנו ילדים קטנים, מאז שאנחנו תינוקות, וכמו שהוא פרנס אותנו שהיינו ילדים קטנים, שלא עשינו שום עשייה ודאגו לנו לכל מה שאנחנו צריכים. אתם זוכרים שהיינו ילדים? נכון? אז תגידו טוב, ההורים דאגו לנו. זה השם יתברך דאג לנו. רק בשביל הבחירה, אז זה עובר דרך ממוצעים, זה עובר דרך בשר ודם. בשביל הבחירה. ומה הבחירה? על מה להסתכל. על זה שנותן לי את השפע, שזה השם, או על זה שנותן לי את השפע, שזה בשר ודם. ואפשר לטעות בקלות, כי אנחנו רואים שנגמר החודש, או שאנחנו גומרים איזה עבודה, אנחנו מקבלים צ'ק או מזומן, ואנחנו בטוחים הרבה פעמים שזה בא מאותו אדם או מאותו מפעל. כן? או מאותה חברה. אבל באמת זה רק מולבש בדרך הטבע. באמת יש רק השגחה. אבל בשביל זה צריך הסתכלות עמוקה. הסתכלות אמיתית, וההסתכלות אמיתית מגיעה על ידי אמונה. שעל ידי שבן אדם יש לו אמונה שלמה, אז ההסתכלות שלו משתנה, ההשקפה שלו. זה לא מספיק שהוא רק מאמין, שהוא אומר שהוא מאמין, כי בן אדם יכול להגיד שהוא מאמין, אבל הוא לא חי את האמונה. הוא לא באמת מאמין באמונה בעצמה. אתם מבינים? וזה מה שהצדיקים האמיתיים רוצים לתת לנו. לתת לנו כזאת אמונה, שתהיה לנו כזאת תחושה חזקה בלב, כמו תינוק, כמו ילד קטן שלא דואג מאיפה יהיה לו לאכול. הוא לא דואג איך יחממו את הבית לחורף. הוא לא דואג לשנת הלימודים, איך הוא יקנה ספרים ומחברות ועפרונות וקלמרים. הוא לא דואג מאיפה יהיה לו טיפולי שיניים, איך הוא יטפל בשיניים. נכון, הוא לא דואג. אנחנו יודעים שהוא לא דואג. אלא אם כן ההורים מכניסים גם אותו לדאגות שלהם. אבל ככה ילד סתם, הוא יודע שאם יש לו בעיה, אז יהיה מי שיעזור לו, יהיה מי שייתן לו, מי שישפיע לו, מי שינחם אותו, מי שיחבק אותו, מי שיענה לו על השאלות שלו ועל כל מה שהוא צריך. אותו תחושה שיש לילד הקטן צריכה גם להיות לנו, כי אין בינינו לבין הילד הזה שום הבדל.
זה שעכשיו אנחנו יותר מבוגרים, יש לנו יותר שכל ויותר אחריות, זה לא אומר שאנחנו צריכים לאבד את התחושה של הילד. אותה תחושה שיש לילד, אותה תחושה של ביטחון, שהוא בידיים של אבא, בידיים של אמא, שאז יש רוגע ושמחה, אותה תחושה גם לנו צריכה להיות באותה מידה. בגלל זה הילד הוא תמיד בשמחה, בגלל זה הוא כל כך זורם וכל כך טוב לו, ויש לו זמן גם להתלהב מדברים פשוטים. הוא לא טרוד. מי שהוא טרוד, אז אין לו זמן להתלהב, אין לו זמן באמת להסתכל על הפלא הנפלא של הבריאה של השם יתברך ולהתפעל ממנה. ילד קטן יכול להתפעל מכל דבר. אתם יודעים למה? כי הוא לא טרוד. הוא לא מודאג מה יהיה. הוא לא חושב על מה יהיה. הוא לא חושב גם על מה היה. הוא פשוט חושב מה קורה עכשיו. הוא חי את הרגע, הוא חי את הזמן. הוא חי את הרגע הזה. אני מדבר עכשיו על היתרון שיש אצל הילד. יש גם דברים, יש קטנות מוחין ועוד דברים אחרים. אבל אנחנו מדברים דווקא עכשיו על הצד החיובי, שאותו אנחנו יכולים לקחת אותו. כי הילד הזה נמצא אצלנו. רק שאנחנו איבדנו אותו במשך הזמן, שכיסינו אותו בכל מיני כיסויים, בכל מיני נימוסים, בכל מיני התנהגויות, בכל מיני תרבויות, בכל מיני מהלכים שעשינו בחיים, שלימדו אותנו שככה צריך להתנהג, שאם מתנהגים ככה אז זה יפה וזה נכון, ואנשים מכבדים את זה ורוצים את זה, ואם לא אז זה לא. אז אנשים שונאים את זה, והם שונאים את מי שמתנהג ככה, והם מזלזלים בו ולא אוהבים אותו, והוא לא מקובל בחברה, ועוד כאלה וכאלה, שזה התרבות המערבית יותר, זה התרבות החיצונית, שאם בן אדם מתנהג כך וכך, אז הוא לא שווה כלום, או שאין לו שום ערך. ומזה אנחנו צריכים להיפטר. זה כיסויים והעלמות שמעלימים את אור הנשמה, שהנשמה היא באמת תמיד שמחה, ויש לה את הטבעיות שלה, שהיא לא, שהבן אדם שחי עם נשמתו, שנשמתו מהירה, אז הוא לא חושב מה האחרים חושבים עליו. הוא לא חי את החיים של האחרים, הוא חי את החיים שלו בעצמו. יש פסוק שהללה השם בחיי, אז רבנו אומר ששם האדם חי את החיים שלו, הוא לא חי חיים של אחרים, הוא לא מתפלל בשביל אחרים, הוא לא עושה תנועות של שקר בשביל למצוא חיים בעיני אחרים, בשביל פרנסה או בשביל כבוד, בשביל סתם למצוא חיים בעיני אחרים, אלא הוא חי את החיים שלו. וזה בן אדם שהוא בן חורין. אם אתם מבינים, זה בן אדם שהוא משוחרר, הוא חי את החיים שלו, הוא לא מחשבן מה יגידו. זה לא שהוא עושה מה שהוא רוצה והוא מזלזל בבריות, אלא הוא עושה מה שצריך, הוא עושה את מה שהוא צריך. הוא לא חושב מה יגידו על מה שהוא עושה, אלא הוא עושה. עכשיו, בן אדם שהוא חי את החיים של אחרים, הוא חושב מה אחרים יגידו, אז הוא מסכן, הוא כבול אצלהם, אצל אותם אחרים. הוא חי את החיים שלהם, הוא לא חי את החיים של עצמו. בגלל זה דיברנו כבר על אברהם אבינו, שהשם אמר לו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. אז לך לך מארצך, זה מהגשמיות שלך. ממולדתך זה מכל מה עם כל הטבעים שנולדת איתם, מההולדה, והעיקר זה מבית אביך. זה מכל הנימוסים ומכל מה שלמדת מהשכונה ומהחברים ומהסביבה, מהדברים השליליים כמובן, דפוסי התנהגות שונים, שהשם אומר לו, לך לך. אז רבי נתן אומר, לך לך לעצמך, לך לך אל מקור נשמתך, תעזוב את מה אנשים אחרים אומרים, תפסיק להתעסק עם אחרים. אין אחרים. למה אין אחרים? אבל אני רואה שיש אנשים אחרים, ואני רואה שגם הם חושבים ואומרים ומביעים דעות. אז למה זה כל כך פוגע בי? למה זה כל כך מפריע לי שהם מביעים דעות? למה זה כל כך מפריע לי שמסתכלים עליי ומדברים עליי? או כן, אנחנו מכירים את ההרגשה הזאת, שנכנסים למקום, ישר אנחנו חושבים איך מסתכלים עלינו, מה אומרים עלינו, איך אנחנו נראים בין האחרים.
בצורה פנימית, בצורה, בחיצוניות שלנו, או בדיבור שלנו, איך אנחנו מדברים ואיך אנחנו, כל החיצוניות הזאת. אז יש סוד בעניין. ורבי נתן אומר שהסוד הזה זה סוד נפלא. והסוד הזה שאין עוד מלבדו, שבאמת גם האנשים שאתם רואים וכל העולם הזה, זה הכל הוא יתברך, אין עוד מלבדו, אין שום דבר עוד חוץ ממנו. עכשיו, שיש אמונה שלמה, שהאמונה היא מהירה, אז ההסתכלות מתחילה להיות יותר פנימית, היא מתחילה פחות להיות חיצונית. בן אדם מתחיל לחיות עם האמת, לא עם השקר. מה זה לחיות עם השקר? זה לחיות עם הבחוץ. מה העולם אומר? מה העולם אומר עליי? מה העולם אומר בכלל? אבל כשבן אדם חי עם עצמו, הוא חי עם נשמתו, אז הוא חי חיים טובים, הוא משוחרר. וזה עושים על ידי אמונה, על ידי עבודת האמונה. איך אנחנו עובדים על אמונה? זה פשוט לשבת בשקט. ועל זה אנחנו נדבר אחרי הסיפור. רבי צבי הירש מקמינקה היה מגדולי תלמידיו של הבעל שם טוב הקדוש. הוא וזוגתו, החלום החיים שלהם היה לעלות לארץ ישראל. אולם קמינקה הייתה עיירה קטנה, והאנשים שם מאוד מאוד עניים. וגם הרב יחד איתם, באותו עוני. מנין ייקחו את הכסף הדרוש מנסיעה כה ארוכה ויקרה. וגם בני העיירה לא היו מוכנים כל כך לוותר על הרב. לא כל כך. רבי צבי הירש, מלבד שהיה גם גאון בתורה, היה איש מופת. כולם ידעו עליו, והרבה נושעו על ידו. או יותר נכון, על ידם. הוא וזוגתו. כשהגיע אליו איזה בן אדם לבקש ברכה בעבור חולה, הייתה הרבנית יוצאת תחילה אל בית החולה, או החולה. שם הייתה נמצאת בצד שבחדר, בזווית שבחדר, ונושא תפילה למענו. ורק אז הייתה שבה אל ביתה, ומוסרת לבעלה את שראתה ושמעה. ואז היה תורו שלו והתפלל לחולה. ממש כמו שיצחק ורבקה התייצבו איש ואיש בפינתו, ותפילתם התקבלה. כך נושעו מאות ואלפים מתפילתם של הרב והרבנית. יום אחד הקיש עבדתם עיקר גוי, תושב אחד הכפרים בסביבה, ובפי בקשה. באתי כאן ביום השוק, ומבקש אני להניח בביתכם את מגפיים הכבדים שלי, עד שאני אסיים את המסחר, ואז אני אשוב לקחת אותם. מדוע לא השיבה הרבנית? ואמר לו, שם במחסן הקטן מאחורי הבית, שם תשים את זה. הוא ניגש, שם אותם, החליף את המגפיים בזוג נעליים שהביא עמו, ופנה לדרכו. באותו יום לא שב העיקר. הוא לא לקח את המגפיים שלו. גם ביום של מחרת, כך חלפו כמה ימים, והעיקר עדיין לא חזר. ובינתיים נשכח הדבר מזיכרונה של הרבנית. הגיע ערב פסח.
כשפנה הרב לבדוק את החמץ, גם באותו מחסן, הוא בדק והבחין לפתע איזה מגפיים כבדים של מי זה. הוא הציץ בתוכם, וואו! נדהם למראה עיניו, בתחתית המגפיים היו שם מטבעות זהב. אומר הרב לשאול את הרבנית, מה זה המגפיים פה עם הזהב אצלנו במחסן? ואז היא נזכרה בעיקר במגפיים שלו. שמע רבי צבי הירש את הסיפור, הבין כי זה רמז משמיים. הנה הגיעה השעה לעלות לארץ ישראל. אבל התושבים התנגדו, מה פתאום לעזוב אותנו? אבל הוא סיפר להם את הסיפורים במגפיים, והוא רואה בזה אות משמיים, שעכשיו עליו לעלות לארץ ישראל, אז לא היה להם מה להגיד. אז רבי צבי הירש, ברוך השם, עלה לארץ והתיישב בירושלים. עוד באותם בדרך גמלה בליבו החלטה שהוא יסתיר את עצמו, שלא ידעו ממנו. הוא רוצה לעבוד את השם בשקט, בלי הפרעות. כמה שנים הוא הצליח. הוא חי כאלמוני בעיר הקודש ועבד את עבודתו בשקט ובצינה. יום אחד הופיע בירושלים יהודי מאזור קמינקה. איך שהוא נכנס לבית המדרש הוא שם לב שרבי צבי הירש יושב בירכתיים כאחד האדם. מה זה? ייתכן? גאון וצדיק כזה נמצא ביניכם ולא קיבלתם אותו כראוי. בתוך שעות אחדות נודע שמו בכל היישוב, כל ירושלים וסביבותיה, ורבים החלו לצבוע את דלתו ולבקש ברכות וישועות. כבודו מעמדו של רבי צבי הירש שב להיות כבראשונה. והיא היום, וביתו של משה ירושלים, חלתה במחלה חשוכת מרפא. אותו משה היה דווקא ידיד ויהודים, דורש טובתם. וכשהבין שהרפואה הרגילה לא תושיע את ביתו, הוא פנה בעזרת היהודים. אמרו לו כי רבי צבי הירש ואשתו הם פועלי ישועות. מיד שלח המשה סוס ומרכבה להביאם אליו. גם הפעם ישנו רבי צבי הירש וזוגתו ממנהגם. תחילה נכנסה רבנית בחדר החולה להתפלל עליה. כעבור שעה קלה יצא מן החדר ובני המשפחה, משפחת החולה, רצו נדהמים אל המושל וסיפרו לו כי בראשונה מזה ימים רבים פקחה הבת את עיניה. אחרי זה נכנס גם רבי צבי הירש לחדר החולה והתפלל עליה. ואז השינוי הראה במהירות מפתיעה. כעבור שעה כבר הייתה מסוגלת לשוחח עם הסובבים אותה, וחלוף כמה ימים היא כבר קמה על רגליה. קרא משה לרבנית, הציע לה עד חצי המלכות. חשבה הרבנית וענתה, כבוד המושל, חן לך. אבל קראת הטוב, אולם אין חפצנו לא בכסף לא זהב. בכל זאת חפץ אני להודות לכם, התעקש המשה. אם תבטיח לי מראש שמלא את בקשתי, אציג אותה לפניך, ענתה הרבנית. ברצון בשמחה, השיב המשה בטוח בעצמו. ובכן אמרה הרבנית, כשהיינו בגולה, תמיד חלמנו להגיע לארץ ישראל. ארץ הקודש. זכינו והשם מילא את משאלותינו. אבל יש לנו משאלה נוספת שעדיין לא נתמששה. נתמשמשה. זה בשביל משה. גם בשבילכם. נתממשה. הרבנית עשתה אתנחתה קלה ומיד המשיכה.
רצוננו אז להתפלל על קברי אבותינו ואמותינו הטמונים במערת המכפלה בחברון. פני המשה החבירו. אני לא יכול. הרי זה לא לפי החוקים של האסלאם. אוסרים על היהודים להיכנס למקום. אך מיד נזכר כי יהודות ואישה זו החלימה ביתו. והוא גם הבטיח למלא אחר כל מה שתבקש. אז טוב, זו נותר לו ברירה לקיים את הבקשה. אז בלילה אפל בשעה שתושבי חברון סביבותם נמו את שנתם. הגיעו רבי צבי הירש ואשתו למערת המכפלה, מלווים בגדוד חיילי אבטחה מטעם מושל ירושלים. הדלת הכבדה נפתחה לכבודם, והם נכנסו פנימה בחיל ורדה. בחוץ המתינו להם החיילים עד שסיימו את תפילתם, ואז הוחזרו לירושלים. מהלך מטייל בסביבות ירושלים, מבקש איזה טוב טוב עיניים, עוד מילה טובה, עוד חיוך מהלך על שניים, רק צריך כדאי לפתוח את העיניים. ילדים טהורים, ילדיי הקטנים, בואו הביתה, בואו הביתה, ילדי ערים, ילדי הדרכים, בואו הביתה, בואו הביתה. מחפש, מחפש אהבה, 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 אהבה. מסתכל לשמיים, מחכה ללב טהור ישר שנברא מחדש. מסתכל לשמיים, מבקש אור חדש מאיר שנברא מחדש. אל תיתן לכאב לעצור אותך מלקום שוב מחדש. אל תיתן לכאב לעצור אותך, אין עננים, אז למה אתה בוכה? ילדים טהורים, ילדיי הקטנים, בואו הביתה, בואו הביתה, ילדי ערים, ילדי הדרכים, בואו הביתה, בואו הביתה. מחפש,
מחפש, מחפש, מחפש אהבה, אהבה. טוב, מסתובב, הולך ברחובות ירושלים, ירושלים קריה נאמנה. ירושלים מסמלת את האמונה הקדושה, שמסבבים אותה, מי שמסובב אותה. אבל בעזרת השם, ירושלים מרים סביב לה, והשם סביב לעמו. זה אומר שבאמת השם יתברך נמצא בכל מקום. זאת אומרת, לא יכול להיות מקום שהוא לא נמצא. זה אומר שכל מקום שאנחנו נמצאים, אז גם הוא נמצא. כי הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. ועל זה דיברנו שצריכים להקשיב לנשמה. כן? ובשביל זה צריך לעשות שקט. מה זאת אומרת שקט? שאנחנו מבזבזים כל הזמן אנרגיות וכוחות להתעסק עם מה אנשים אחרים חושבים עליי, איך אני צריך למצוא חן בין האחרים, איך אני צריך לדבר, איך אני צריך לעשות כדי שיגידו עליי כך וכך וכך וכך. אז זה מוצא ממני הרבה אנרגיות, כן? ואז אם אלא ברגע שאני כל הזמן בחוץ, אני מתעסק עם החוץ, אז אני לא נמצא בפנים. וברגע שבן אדם לא נמצא בפנים, אז תדעו לכם שהוא מפסיד הון עתק. הוא מפסיד את הדעת שלו, את הדעת האמיתית שהשם יתברך נמצא איתו. בשביל זה רבנו כל כך דיבר על התבודדות. אחת הסיבות שהתבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל, שרוב הדברים אנחנו באמת לא מבינים למה היא כזאת מעלה עליונה וגדולה מן הכל, אבל הדבר הכי חזק בהתבודדות, שאז אנחנו עושים בידוד. אנחנו מתבודדים, אנחנו מבודדים את עצמנו. בגשמיות, לוקחים את עצמנו למקום שאין אף אחד, או חדר סגור, או מתחת לסדין, כמו דוד המלך, או באיזה יער, או באיזה שדה, או בים. מתחת למים, איפה שאפשר, אפילו לרגע. אפילו לשתי דקות. למה? כי אז שבן אדם עושה בידוד חיצוני, אז הוא יכול גם לזכות לעשות התבודדות פנימית. שאם בן אדם לא מבודד את עצמו מבחינה חיצונית, קשה לו לבודד את עצמו מבחינה פנימית. לא מדבר עכשיו כל החיים להיות מבודד באיזה אי או באיזה הר. במשך היום למצוא מקום, כי אנחנו כל הזמן עסוקים עם העולם, עם התקשורת, עם כל מה שיש מסביב בעולם, עם כל השמועות שאנחנו שומעים, כל מיני אנשים שיש להם מה להגיד, דברים חיוביים, דברים לא חיוביים, זה לא משנה מה. אפילו אם שומעים כל היום דברים טובים, כן? אבל לפעמים בן אדם צריך, לא לפעמים, צריך לעשות את זה אפילו הרבה, כי עיקר המסר מתגלה דווקא בזמן שבן אדם הוא לבד, בשקט עם עצמו, ואז הוא יכול לגלות את השם בתוכו, לגלות את האלוקות שבליבו, לגלות באמת את המסר האמיתי שהוא לא לבד. זה עיקר המסר, שהשם איתך, עמך ואצלך. וזה עיקר מה שכל אבותינו הקדושים היו רועי צאן, ככה כתוב בספר מספיק לעובדי השם, שאז הם היו מתבודדים בינם לבין קונם, ואצלם זה היה שנים על גבי שנים, כי הם היו הרועים של עם ישראל, היו צריכים לגאול את כולנו. אז הם עשו עבודה של התבודדות מאוד מסיב, מאוד חזקה, והתפשטו לגמרי מהגשמיות של העולם. אבל אנחנו צריכים לעשות את זה כמה שאנחנו יכולים, וכל פעם שאנחנו נזכה לעשות את זה, זה תהיה ברכה גדולה ונפלאה. כי אז האמונה
היא תתחיל להעיר לנו יותר בהרגש, לא רק בתיאוריה, לא רק בידיעה, לא רק בשכל, אלא גם זה יתחיל להעיר לנו לתוך הלב, בתוך הלב ממש. שהאמונה תתחיל באמת לרגש אותנו, ולשמח אותנו, ולחזק אותנו, ולהוביל אותנו, כן? ולהביא אותנו למקום ששייך לנו באמת. בשביל זה, על אברהם כתוב, אחד היה אברהם. אחד היה אברהם, שאברהם היה אחד נגד כל העולם, שהוא לא היה נגדם, אבל אחד היה אברהם, שהוא הסתכל על האמת באמת והוא הלך איתה עד הסוף. ואת הכוח הזה אנחנו מקבלים מאבותינו, מכל הצדיקים האמיתיים, שבכל הדורות, בפרט מרבנו, שהוא היה חזק בעניין של התפילה, שהוא אמר שכל העניין שלי זה תפילה. ואברהם אבינו, הוא היה ראש למאמינים. הוא היה הראשון שהתחיל לגלות את אמונת השם בעולם באופן כזה. גם היו לפניו, אבל אברהם אבינו התחיל ממש לגלות את זה לעולם. ששם שמיים יש שגור בפי כל הבריות. הוא התחיל לגלות להם, לעולם, שהעולם יתחילו לדבר עם השם ולהתחיל לדבר מהשם, להתחיל לדבר מהאמונה בשם, בשם אחד. שאין עוד שום דבר, בגלל זה אחד היה אברהם. למה? כי הוא גילה את אמונת השם אחד. שהשם הוא רק אחד, שאין עוד מלבדו. שכל מה שאנחנו רואים זה השם בהתברך. כי הוא מחיה את כולם. את כל הדומם, צומח, חי, מדבר, וכמו שאמרנו לפני, זה שהכל מתנהג רק ברצונו יתברך. בגלל זה כתוב שלא כל המאמין בוטח, אבל כל מי שבוטח הוא מאמין. מה זה אומר? שיש שבן אדם הוא מאמין, אבל הוא לא בוטח. זאת אומרת שהאמונה שלו היא לא עושה פירות. האמונה שלו זה יותר מצוות אנשים מלומדה. הוא לא חי את האמונה, הוא לא מאמין באמונה בעצמה. כן, הוא לא באמת מוציא אותה מכוח אל הפועל ומאיר אותה. כן? זאת אומרת, האמונה אצלו זה דבר אחד, והחיים שלו זה דבר נפרד. הוא לא חי, אין לו שום קשר לבין מה שהוא מאמין לבין מה שהוא עושה. כן? אבל כל הבוטח מאמין. מי שיש לו ביטחון בשם, זאת אומרת שיש לו את הפרי של האמונה, שזה הביטחון, שהוא חי את האמונה, הוא מדבר את האמונה, הוא חושב את האמונה, הוא פועל על פי האמונה. אז זה כבר משהו אחר, זה אחד שיש לו כבר ביטחון בשם. ועל זה אנחנו רוצים לעבוד. על זה אנחנו רוצים באמת להשיג. לפתוח בשם, זה אומר להיות עם השם. זה להאמין שהשם הוא טוב לכל. שהשם יכול, השם קודם כל הוא כל יכול. שאין דבר שהוא לא יכול. שאין סוף ליכולת של השם. והוא מנהיג הכל, והוא משגיח על הכל. כן? זה צד אחד. שזה באמת הצד שדיברנו לפני, זה הנקודה של הילד שהוא אין לו עדיין שכל וחוכמה, הוא מאמין בפשיטות. אז את האמונה הזאת אנחנו צריכים מאוד לחזק את אצלנו, כי בשכל אי אפשר להבין, בינתיים עכשיו, איך השם הוא כל יכול. כי השכל שלנו הוא מאוד קטן, הוא רק חלק מכל המערכת העצומה האינסופית הזאת. כן? השכל לא יכול לקלוט את הדברים האלה. האמונה זה שייך רק במה שאין הסוף. כן? האמונה מתחילה מתי שהשכל מפסיק. והאמונה יכולה לקלוט איך השם מתברך או אין סוף. איך באמת אין לו סוף. איך אין סוף ליכולת שלו. איך הוא יכול לעשות הכל ואין דבר שהוא לא יכול לעשות. בן אדם יכול להאמין בזה, הוא לא יכול תמיד להסביר את זה באופן, זה לא עניין של הוכחות, זה עניין של הרגש, שהוא מאמין שזה ככה. כן? שהוא מאמין שהשם הוא כל יכול, שהוא יכול לעשות הכל, שאין דבר שהוא לא יכול לעשות. והוא מנהיג הכל, והוא משגיח על הכל. ועוד יותר מזה שהוא עושה גם הכל לטובה. כל מה שהוא עושה זה לטובה. זה לטובתי, כדי לקרב אותי. הוא מדבר איתי. כן? זה יותר, כן, עכשיו, אבל יש עוד צד באמונה, שאני צריך גם להאמין בעצמי. להאמין באמונה שלמה, שגם האמונה שלי שאני מאמין בשם יתברך ובצדיקים היא יקרה מאוד בעיני השם. והיא מאוד מועילה לי, והיא מנקה אותי, ומטהרת אותי, ומקרבת אותי. כן? כי ברגע זה חייב להיות גם, זה חייב גם לרדת למישור האישי, האינטימי והפרטי של האדם עצמו. כי כל זמן שזה לא יורד למישור האינטימי והפרטי והאישי של הבן אדם, אז האמונה היא משהו שהוא מאוד מקיף אותו, זה אור מקיף, הוא עדיין לא נכנס בפנים, הוא לא עדיין פועל בתוך הבן אדם עצמו, בתוך האישיות שלו. האמונה עדיין לא יכולה לשנות אותו, כן?
אז בגלל זה, העניין של ההתבודדות זה עניין מאוד מאוד חזק, שהוא בעצם נותן אור לכל החיים, לכל חלקי החיים, לתורה, לתפילה, למצוות, לחיי המשפחה, לעבודה, לפרנסה, לאכילה, לשינה. זה משהו שאתה כאילו, אתה לוקח את השם איתך לכל מקום. לזה אנחנו מתכוונים, שאנחנו אומרים שהאמונה היא מהירה, זאת אומרת שבן אדם יש לו ביטחון, האמונה יותר אישית אצלו, יותר אינטימית, יותר מהירה בליבו. זאת אומרת שהוא לוקח את השם יתברך לכל מקום איתו. ואז הבן אדם בעצם חי חיים טובים. חיים נפלאים, הוא חי עם השם. ואז במילא יש פחות דאגות, פחות מתחים, פחות פחדים. כי בן אדם שיש לו פחדים, או מתחים, או דאגות, או תרדות, אז זה לא יעזור לו, כן, אם הוא ישתה אלכוהול, הוא ייקח סמים, או שיקח כדורי הרגעה, או שהוא הולך לפסיכולוג. הדברים האלו יכולים או לעזור לרגע, או שהם יכולים לעזור ואחרי זה להרוס עוד יותר. כן? אי אפשר לברוח. בן אדם לא יכול לברוח מעצמו. אם בן אדם לא יעשה את העבודה עם עצמו, אז הוא יסבול עוד יותר, כמו שאנחנו יודעים על עצמנו. שאנחנו יודעים שיש דברים שאם אנחנו נעשה אותם, יהיה לנו טוב. אנחנו נתחיל להשתנות. אנחנו נתחיל לראות את המציאות באור יותר נעים. נתחיל לראות את השם בתוך העולם. נתחיל לראות שהעולם הוא לא כזה נורא. נתחיל לראות שבאמת יש תקווה. נתחיל לראות את הטוב, לא את הרע. כן? אבל בגלל זה כתוב שעל כל דבר שבקדושה, בפרט על עניין של התבודדות, כן? שלגלות את האמונה מבפנים, לגלות את הקשר שלנו עם השם, את הקשר הפרטי, האינטימי, האישי, על זה יש הרבה מניעות על זה. למה? כי כל מה שהדבר שבקדושה נחשק, שאנחנו רוצים לזכות אליו, הוא יותר גדול, ככה המניעות הן יותר גדולות להגיע אליו. כן? אבל רבנו אומר שהמניעות, ככל מה שהמניעות יותר גדולות, אז צריך להגביר יותר את החשק ואת הרצון ואת הכיסופים כדי לזכות לדבר שבקדושה. בפרט להתבודדות שהיא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. ורבי נתן אומר משהו נפלא בליקוטי הלכות, הוא שואל שאלה שהעצה של ההתבודדות זה עצה, הוא אומר שזה באמת דבר קל להשיח את ליבו לפני השם ולדבר עם השם ולהיות עם השם ולשתוק לפני השם, כן? זה הדבר הכי טבעי מצד הנשמה אמרנו, נכון? זה דבר זה דבר שאמור לזרום לנו הכי הרבה, הכי באמת. אז הוא אומר, למה רוב העולם לא עושה את זה ולמה רוב העולם רחוק מהעבודה הזאת? למה אנחנו רחוקים מהעבודה של ההתבודדות? אז הוא אומר, כי אנחנו לא מאמינים שזה העיקר והיסוד שהכל תלוי בו. שאם היינו מאמינים, עוד פעם, זה העניין של האמונה, אם היינו מאמינים שזה העיקר והיסוד שהכל תלוי בו, אז היינו משקיעים זמן על זה. מתי בן אדם משקיע זמן על משהו? הוא משקיע זמן על משהו מתי שהוא מאמין שהדבר הזה הוא חשוב, או שהוא יודע שהדבר הזה חשוב. כל משהו יותר, אם הוא יודע שכסף זה דבר חשוב, אז הוא ישקיע את החיים שלו על כסף, כי זה הדבר הכי חשוב אצלו, כן? אם הוא יודע שעכשיו הדבר הכי חשוב אצלו זה ללכת למכון כושר ולעשות שרירים, כי זה מה שעכשיו נראה הכי חשוב בעיניו, כן? עוד פעם, כי זה חשוב בעיניו, אז הוא ילך למכון כושר, לפתח את השירים שלו, כי זה אצלו הדבר הכי חשוב אצלו. אבל הצדיקים האמיתיים, שהם הרואים, שהם רואי האמונה, הם רואים וזנים מפרנסים את האמונה, והם רוצים לתקן ולהגדיל ולהשלים אותה אצלנו. הם רוצים לתת לנו להרגיש שהדבר הכי חשוב בעולם זה קרבת אלוקים לי טוב. זה להתחיל להרגיש שהקרבה לשם זה הדבר הכי טוב. אם על ידי תורה או על ידי תפילה, על ידי מצוות, כל העבודה של התורה והמצוות זה הכל בשביל לזכות לקרבת השם, לזכות לאמונה יותר שלמה, יותר חזקה. כן? עכשיו ברגע שאני מרגיש, אני מתחיל להאמין ולהרגיש שההתבודדות זה דבר חשוב. למה זה דבר חשוב? שזה דבר שמאוד מקרב אותי לשם, אז אני מתחיל להשקיע על זה זמן, כן? עכשיו כל מה שאני מאמין שהדבר הזה הוא יותר חשוב, והחיים שלי תלויים בזה, החיים הנצחיים שלי תלויים בזה, אז אני יותר אשקיע זמן על זה. ויהיה לי יותר קל לעבור את זה ולעשות את זה. כי אני אאמין שזה חשוב, באמת. אבל יש שאלה, אבל מה נעשה? אבל יש לנו כאלו מניעות. נו, ואנחנו
אנחנו מאמינים שזה חשוב. אבל זה קשה לי. קשה לי לקחת את עצמי ולבודד את עצמי. קשה לי לדבר עם השם. זה באמת קשה לי. אז על זה רבנו אומר, תדע לך שכל מה שהמניעות יותר חזקות צריך להגביר את החשק. ולא רק זה, כל מה שיש לנו יותר מניעות ויותר דברים שמפריעים ומרחיקים אותנו, דבר שבקדושה, אז רבנו אומר שכל זה רק בשביל בא להגדיל לנו את הרצון לדבר שבקדושה. זה לא בא להרחיק אותנו, זה לא בא לייאש אותנו, זה לא בא להוריד אותנו מהעניין. זה בא כדי שנוכל להגביר את הרצון ואת החשק לדבר שבקדושה. למה? כי כשבן אדם רוצה משהו, אז הוא בונה כלים כדי להכיל את האור של הדבר הזה שהוא רוצה אותו. כי הדבר שהוא רוצה אותו זה נחשק גדול, זה אור גדול, ואין לנו תמיד כלים בשביל זה. ובגלל זה לא נותנים תמיד לבן אדם, לפעמים לא נותנים לבן אדם משהו כי אין לו כלים להכיל את זה. עכשיו הרצון שהוא רוצה, כן, זה בעצמו, על ידי זה בעצמו בונה את הכלים כדי לזכות את הדבר שבקדושה. אבל איך הוא יזכה לרצון? אז רבנו אומר, שולחים לו מניעות לדבר שבקדושה, ואז על ידי המניעות מתגבר החשק. ועל ידי שמתגבר החשק, אז הוא בונה כלים, ועל ידי זה הוא זוכה לדבר שבקדושה. אז למה הרבה פעמים הרבה על ידי המניעות האלה אנחנו מפסיקים לרצות? למה? אז שם הוא כותב, במקום אחר, בליקוטי הלכות, שאנחנו גם לא יודעים שהרצון בעצמו הוא טוב. שהמעלה של הרצון שאני רוצה, עצם זה שאני רוצה את הדבר עצמו, אף על פי שאני לא זוכה לעשות אותו, זה בעצמו כבר מקשר אותי אליו, זה כבר מחבר אותי אליו, ואני מתחיל לקבל כוחות מהדבר עצמו על ידי שאני רוצה אותו. כן? אז הרצון זה עבודה בפני עצמה. ואולי ארז עכשיו יש לנו שיר על הרצון, ואחרי זה אנחנו נמשיך עוד קצת ונסיים את התוכנית. שיר על הרצון? יש לך שיר על הרצון? על התבודדות? מלך חי וקיים, מלך חי וקיים, מלך חי וקיים, מלך חי וקיים. אולי אמצא, ודאי אמצא את בת המלך במבצר של מרגליות. אולי אמצא, ודאי אמצא את בת המלך במבצר של מרגליות. אוי אוי נשמתי, אוי לאן את תלכי, אוי אוי נשמתי, היכן אני, אולי אמצא, ודאי אמצא את בת המלך במבצר של מרגליות. אולי אמצא, ודאי אמצא את בת המלך במבצר של מרגליות. טוב, אז בעזרת השם יתברך, אז אנחנו מאחלים לכולנו נזכה לגלות את האמונה הזאת שדיברנו עליה, והעיקר בשמחה, שכל זה בא לעשות את זה בשמחה, וזה צריך להביא אותנו לשמחה, לשמוח בשם באמת, ולהאמין ולקוות ולצפות לישועתו יתברך, ולהאמין שבוודאי הבת מלך בסוף תצא, השכינה תצא מהגלות, אנחנו נצא מהגלות, משיח צדקנו יבוא, והכל יתהפך לטובה.
אז זה אנחנו צריכים ממש לקוות ולהתחזק בזה, ולהסתכל על זה, להסתכל איך זה קורה, להסתכל בעיני הדמיון ולדמיין בתמימות ובפשיטות איך העולם נתחיל להיות מתוקן. איך העולם נתחיל להיות מתוקן. כי אם אנחנו נחשוב איך אנחנו היינו מצליחים לעשות את זה, זה מאוד קשה. אנחנו יכולים לרצות את זה ולקוות לזה. מי שיכול לעשות את זה, זה השם יתברך והצדיקים האמיתיים. אבל אנחנו סומכים עליהם. אנחנו סומכים על השם יתברך ועל כוח הצדיקים האמיתיים שהם יודעים מה לעשות. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לתת להם לעשות. איך אנחנו נותנים להם לעשות, אנחנו צריכים לרצות שזה יקרה. ברגע שאנחנו רוצים שזה יקרה, אנחנו בונים כלים לדבר שהוא יקרה. אנחנו בונים מקום אצלנו בלב שהדבר יתגלה. כי הדבר צריך להתגלות בלב שלנו, הוא צריך להתגלות בפנים, לא בחוץ. מתי זה יתגלה בחוץ? מתי שזה יתגלה בפנים. בגלל זה כל אחד מאיתנו צריך לעשות את העבודה בעצמו. כל אחד יש לו את הלב שלו. כל אחד יש לו את הנשמה שלו. כל אחד צריך לגלות את האמונה שלו. כל אחד, אף אחד לא יעשה לנו את העבודה. השם יתברך והצדיקים האמיתיים, יש להם רפואות נפלאים ודיבורים, ועצות נפלאות, ורפואות חזקות. אבל אנחנו צריכים לרחם קודם כל על עצמנו. ולהאמין גם בעצמנו, להאמין שאנחנו באמת יכולים לקבל אותם. שהשם יתברך יכול לעזור, לרחם, שהצדיקים יכולים לעזור ולרחם, שהתורה יכולה לעזור ולרחם. זה תלוי מאוד בנו גם, בעיקר זה בנו. זה תלוי בשם יתברך וגם בנו, ואנחנו לא יודעים מאיפה ההתחלה. כן, זה תלוי גם בשם יתברך וגם בנו. ואי אפשר להבין את זה. איך זה תלוי גם בשם וגם בנו, איך זה תלוי גם בנו וגם בשם. ומאיפה ההתחלה? שובו אליי ואשוב עליכם. השיבנו השם אליך ונשובה. וזה כל פעם בא מצד אחר. פעם זה יתרותה דילאלה, ואחרי זה יתרותה דילתתה, פעם יתרותה דילתתה, פעם יתרותה דילאלה. כל פעם אנחנו מה שאנחנו צריכים לעשות זה להתחיל. לרצות ולקוות ולהתפלל ולחטוף עוד קצת תורה ועוד קצת תפילה ועוד איזה מצווה. והעיקר זה להאמין באמונה שלמה שכל מה שאנחנו עכשיו זוכים לעשות, איזה דבר הכי קטן, איזה חוט השערה, כל מה שאנחנו זוכים לחטוף, אפילו רבנו אומר איזה רצון טוב, איזה עתקה, איזה מחשבה הכי טובה, הכי קטנה, זה כבר, החוטי שערה האלה הם כבר צינורות נפלאים כדי שהצדיקים האמיתיים יכולים להמשיך עלינו השגות אלוקות ולקרב אותנו לשם יתברך מהמקום שאנחנו נמצאים. להאמין שגם החוטי שערה שאנחנו עושים וגם הדברים הכי קטנים שאנחנו עושים הם מאוד חשובים ויקרה ערך, ולא לזלזל בהם. כי הקצת טוב הזה, המעט טוב הזה, תדעו לכם שהוא הרבה, הוא המון.